שלום לך. תן לי להראות לך כמה מהקלטות ממצלמת האבטחה בסניף בו אתה עובד. כאן אתה מבקש להרשים את הסטודנטית בסמכויות שלך. הנה עוד מקרה אחד ועוד אחד. אתה מבין? אוטוטו כל הציבור ישמע שאנחנו נותנים 500 שקלים לסטודנטיות שפותחות אצלנו חשבון על פי קריטריון שאתה קובע? זה סקסיסטי, זה לא מקצועי, וזה לא תואם את הערכים של הבנק, ולכן יש לנו רק ברירה אחת. לתת לכל הסטודנטים את התנאים הללו.